התמונה הראשונה שלי בארץ. עליתי לארץ לפני 38, מאתיופיה. עליתי דרך סודן, בסודן היינו 3 שנים. עברנו ממקום למקום. מאתיופיה לסודן, בין 3 שבועות לחודש בערך. הגענו לשלב ש... את יודעת, כל אחד לעצמו עד כדי כך. לשרוד? כדי לשרוד, כן. שלא היה מים ו... תחשבי שזה אוגוסט, חום של המדבר, 3 ימים ללא מים. היה קטע כזה שמצאנו קבר. והיינו 350 נפש, תחשבי כמה אמהות היו שם. כל אמא אמינה, מי שקבור שם, זה קבר אחד. מי שקבור שם זה הילד שלה. זה חיים ומוות. זאת לא הייתה שאלה אם לי יש לי קושי, כאילו העניין הוא עניין של הישרדות. אין זמן להתבחיינות, אין זמן לתלונות או לחוויות של קשיים. צריך ללכת, צריך להגיע לאיזשהו מקום, צריך לעשות את זה בשקט. בכללי, את למדת באתיופיה, בסודן? תראי, באתיופיה לא למדתי, לא היה בית ספר. חלק מהדברים, כן היה בית ספר, אבל זה משהו שההורים דאגו שלא נלך לבית ספר. הם מאוד דאגו שאם אנחנו נלך ללמד ונרכוש השכלה, היה חשש שנתבולל, נכיר אנשים שהם לא יהודים. טוב, נציל אותו. נראה לי אפשר להציל אותו. העניין של הלימודים הוא היה בסדר עדיפויות אחרון. אז לא למדתי בכלל. אני הולכת עם רגשי אשם שאני לא מספיק נמצאת בבית. זאת אומרת, הילדים מגיעים בסביבות 2, 2.5 ואני באה בסביבות 5, 4.5. כשהם כבר עייפים, כשהם לפעמים גם אחרי שיעורי בית. היית קשורה להורים שלך? מאוד, כן, מאוד. היית אוהבת כמו ידי הקטנה לבוא ולעזור? קודם כל, אני לא יכלתי לחבק את אבא שלי, לא יכלתי לחבק את אמא שלי, כמובן, את יודעת, ממקום של כבוד. זאת אומרת, דברים היו מובנים מאליהם, שאבא, אמא דואגים לילדים, דואגים לצרכים הבסיסיים שלהם, וכל העניין הזה של להתחבק, להתנשק, להגיד, אמא, אני אוהבת אותך, אבא, אני אוהבת אותך, זה משהו ש... לא היה נהוג, לא. אני כן רוצה שהם יהיו חשופים לחוגים, יהיו ברמה של הכיתה שלהם, ברמה של החברים שלהם, ברמה של הסביבה שלהם. בוקר טוב, מזל. מזל עובדת כיום כעובדת סוציאלית אחרי מאמצים רבים בכדי לעזור לכלל ובעיקר לקהילה שלה. הרעיון האישי, זאת אומרת, הבטחתי לאותה מראיינת, הבטחתי לה שאני אצליח. וכשמנהל הסטודנטים בעצם פתח את שעריו לקהילה האתיופית, משהו מאוד, מאוד נפתח בי, איזה מין שליחות כזה שאני הולכת לגאול את הקהילה, זאת אומרת, ממש לעזור לקהילה. למשל, היום עולים חדשים, למשל, אז יש להם... כיתת עולים, יש להם כל מיני הקלות במבחנים, אז בזמנו לא היה. אבל בדיעבד, כשאני מסתכלת על זה, אני חושבת שזאת הייתה קליטה טובה מאוד, זאת אומרת, ההתמודדות הזאת. וזה שאתה יודע שאתה חייב לעזור לעצמך, זה משהו שאני חושבת שהוא נתן
לדעתי, עזר לי יותר להיקלט. גם אם לא הכל טוב, טוב, לא אפסיק לכתוב, טוב, אז אני מביט קדימה אליי.